שאתה צריך לעבוד עבודות פרך עליו. אתה חושב, ומה אתה עושה כל היום? עושה עבודות פה, עובד עבודה, עובד בלחצוב עצים, לא יודע מה, לחצוב עצים, לחצוב משהו, אבנים. אתה חושב שבן אדם במצב כזה לא יכול להבין את עצמו? יכול להבין את עצמו באותו מידה. זה לא משנה מה אתה עושה. השאלה היא איך אתה מתייחס למה שאתה עושה ומה אתה מבין ביחס למה שאתה עושה. עוד פעם, זה לא משנה מה אתה עושה בפועל. אתה יכול בבוקר לעשות כל דבר שעשית עד היום או לשנות אותו. זה לא משנה. אלא. משנה מה אתה מבין למה עשית את זה. עכשיו, אתן לך דוגמה. נגיד שבבוקר עשית X. אתה אומר, אולי זה שאני עושה X וזה לא תואם את האמת שלי, זה מתחבר לנו לנושא האחרון? כן. זה אותו נושא מבחינתך? כן, כן. תקשיב. אתה אומר, שאתה בעצם מבין דבר אחד ועושה דבר אחר, ואתה אומר, אולי זה מה שמונע ממך להתקדם. אתה רוצה את האמת האמיתית? זה מונע ממך להתקדם באופן יחסי. אבל אתה לא באמת תתקדם כשאתה את המעשים שלך. אם תשנה את מעשיך, לא תהיה עוד פעם. אם נאמר שבסוף צריך להגיע לאיזה משהו מוגדר, ספציפי, אז אתה צריך להתאים את מעשיך להבנתך. כפי שנאמר, תביא לי איזה ציטוט, יהיו פיך ולבך שווים, אני יודע מה, או לא מדרש עיקר אלא המעשה. כן. דוגמה, לא משנה, בעיקר המעשה, כל מי שמעשה מרובים בחוכמתו, אין חוכמתו מתקיימת, נכון? מי אמר את זה? מישהו שחוכמתו לא הייתה חזקה מספיק. כאילו חוכמתו הייתה חזקה מספיק, היה אומר, מעשיו יכולים להיות הפוך מחוכמתו, וחוכמתו מתפתחת. מה אמרו? כל מי שמעשיו... רובים חוכמתו חוכמתות כן. נכון, ומי שלא, לא מתקיים. נכון, לדוגמה, מי שלומד לא על מנת לעשות, וכולם, אבל זה לא נכון. כי זה רק בדברים יחסיים. תתרכז טוב, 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 טוב. אם לדוגמה, אני אומר לך, אתה צריך להאמין באלוהים. אז, אם אתה לא תעשה את זה, אז חוכמתו לא מתקיימת, כי אתה לא יכול לקיים את החוכמה של להאמין באלוהים אם אתה לא מיישם אותה. דוגמה, אם אני אומר לך אתה צריך להאמין באלוהים, בסדר? כן. מה מטרת האדם להאמין באלוהים? מה עשה לך טוב שתאמין באלוהים? עכשיו, אני אומר לך, תקשיב, אם אתה הולך לעבוד, זה נובע מחוסר אמונה באלוהים. אם אתה לא עובד, אתה לומד תורה, זה נובע מאמונה באלוהים, נניח. כן, אז אם מעשיו לא מרובים מחוכמתו, זאת אומרת, אם הוא לא עושה את מה שהוא מבין, שהוא מבין שהוא צריך להאמין באלוהים, והוא בכל זאת עושה פעולות שמבטאות ההפך מאמונה באלוהים, אז חוכמתו לא מתקיימת, כי איך הוא יכול להצליח לפתח את החוכמה שלו של אמונה באלוהים, אם הוא לא מיישם את זה בבוקר? הלאה. עכשיו, אבל אצלי, אני לא מנסה לגרום לך לחשוב שאתה צריך להאמין באלוהים. בוא נגיד הפוך. נגיד שאתה אומר לך, אתה צריך, אתה תהיה מאושר רוב שתכפור באלוהים. אז אם אתה תתחיל בבוקר להתפלל לאלוהים, אתה אומר, כן, אבל אם אני מתפלל אליו, אני מתרחק מלכפור בו, נגיד. עכשיו, זאת אומרת שכל מה שאמרו שמעשיו צריכים להתאים לחוכמתו, זה בחוכמה מצומצמת, בחוכמה שהיא מוגדרת, ואז בגלל שהיא מוגדרת, לכן מעשיו או שהם תואמים את חוכמתו, לא, אני אדייק, או שמעשיו נראים כתואמים את חוכמתו או שלא. כי באופן אבסולוטי, כל מעשה יכול לטעום כל שכל. באופן אבסולוטי, כל מעשה יכול להיות תואם לכל שכל. אבל באופן יחסי, זה נראה שפעולה מסוימת תואמת תפיסה מסוימת, ופעולה מסוימת תואמת תפיסה אחרת. אם יש לך תפיסת מציאות שאתה לא מיישם אותה ביום-יום, או שנראה לך שאתה לא מיישם אותה ביום-יום, אתה בעצם מתרחק מעומק התפיסה. עד כאן ברור. אבל אני, אליעד, מלמד אותך משהו אחר. אני מנסה להביא אותך למצב שבו אתה לא תבדיל בכלל בין יש אלוהים או אין אלוהים. ולכן לא משנה מה אתה עשה, אתה בכל מקרה מתקרב ומתרחק באותו מידה, מבחינת מה אתה עשה ברמה המעשית. עוד פעם, אם בסוף צריך להגיע למקום מוגדר, ספציפי, אז אתה אומר, האם הפעולה הספציפית הזאת מקרבת או מרחיקה אותי במקום המוגדר? לא. אבל מאחר שמה שאני מלמד אותך, לא צריך להגיע לשום מקום מוגדר. אתה צריך להבין את האמת שמאחורי כל מה שאתה עושה. רק צריך להבין, לא משנה מה אתה עושה בסוף. בסוף אתה יכול להחליט שאתה הולך להיות, לא משנה מה. השאלה מה אתה מבין לגבי הדבר. השאלה אם אתה מבין שאין הבדל בין דבר להיפוכו לגבי שום עניין בעולם. אבל בשלמות של 100%, לא ב-99%, 100%.
שאין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. אין שום הבדל משום דבר, שום דבר, אבל גם אין הבדל בין להגיד שיש לאין. עכשיו, אז זה לא משנה מה אתה עושה. אני אתן לך דוגמה. אם נגיד הייתי אומר לך, אתה צריך שיהיה לך כמה שיותר כסף. אז כל פעם שאתה מוציא שקל, אתה מתרחק. כל פעם שאתה מוסיף שקל, אתה מתקרב. אם הייתי אומר לך, אתה צריך להיפטר מכל הכסף שלך. אז כל פעם שתוסיף עוד שקל, אתה מתרחק. כל פעם שאתה זורק שקל לפח, אתה מתקרב. אז אם אני אומר לך, אתה יודע למה אתה צריך להגיע בסוף? אתה צריך להגיע בסוף למצב וזה לא ישנה לך אם יש לך עליך כסף. אז מה זה אומר? שאתה עכשיו צריך לעבוד יותר או פחות? לא לשים שנה. נכון, זה בדיוק מה שאמרתי. לכן, להגיד שהפעולות שלך מרחיקות אותך מההבנה, זה לא אמת. אז יש לי שאלה, בסדר? זאת אומרת, כן. זאת אומרת, שבכל פעם שאתה חושב שהפעולה שלך נוגדת את ההבנה שלך, זה רק בגלל שההבנה שלך יחסית. כל פעם שהפעולה שאתה עושה נוגדת את ההבנה שלך, סליחה, כל פעם שנראה לך שאתה עושה פעולה שסותרת משהו שאתה מבין, אני אומר לך שמה שאתה מבין זה לא אמת. לא אמת מוחלטת, אמת יחסית לא מוחלטת. ואתה צריך להטיל ספק במה שאתה מבין, עד שתראה שאין הבדל בין הדבר שאתה מבין לבין ההפך שלו. ואז הוא אומר לזה, זה לא משנה מה אתה עושה. אתה הבנת? הבנתי שקודם כל אם המבוקש הוא יחסי, אז באופן יחסי הפעולות מסוימות יכולות לקדם את המבוקש או לא לקדם את המבוקש. בהנחה שהמכוון מוגדר. כן, הוא מוגדר במשהו מסוים. אבל אם המבוקש הוא לא משהו מסוים, לא משהו מוגדר, נגיד שאני אומר לך, אתה צריך לנסוע לדרום. אפשר להגיד, אני מתקרב ומתרחק. אבל אם אני אומר לך, אתה צריך לצאת מהיקום. זה משנה לאיפה תיסע? לא. מה משנה לאיפה תיסע? אתה בכל מקרה, לא בכל מקרה לא יכול לצאת מהיקום. אם תצליח לצאת, לא משנה מאיפה תצא. תמיד הכוונה. אתה יכול לשאול אותי, איך אני יכול לנסוע כדי לצאת מהיקום? זה השאלה, אז איך אפשר לצאת מהיקום? תשובה, זה לא משנה לאיפה, קודם כל זה לא משנה לאיפה אתה נוסע. שאלה בזה, אני יכול להגיד לך, אתה יודע, אתה רוצה לצאת מהיקום? אתה צריך לנסוע במהירות אינסופית. אתה רוצה לצאת, לא משנה לאיפה, רק תיקח צד ותיסע במהירות אינסופית. מה זה פרקטית לגביך? אני אומר לך, לא משנה מה אתה עושה בפועל. משנה מה אתה מבין לגבי מה שאתה עושה. לדוגמה, האם אתה מבין למה אתה עושה את הפעולה הזאת? נגיד שאתה עושה פעולה של, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה עושה פעולה לאכול לא בריא. ואתה מבין שאתה צריך לאכול בריא. אני אומר לך שאתה לא משנה, תמשיך לאכול לא בריא. נגיד שאתה רוצה לאכול, אתה לא חייב, אתה רוצה לאכול להפסיק. עכשיו, מה מחויב שכן תעשה? מחויב שתבין למה אני אוכל לא בריא. למה? לא במובן של כן, אכול אני אפסיק. לא, לא. תמשיך. אבל למה אתה אוכל לא בריא? למה? למה? כי אני רוצה, כי זה עושה לי טוב. למה אני רוצה את זה? למה זה עושה לי טוב? כי... אבל למה אני רוצה את זה? למה אני חושב ככה? למה אני מרגיש ככה? עכשיו שתבין, השאלה של למה אני רוצה את מה שאני רוצה, לא משנה מה אתה עושה, אתה יכול לשאול אותה, היא אותה שאלה. השאלה של למה אני חושב על דבר אחד שהוא טוב, על דבר אחד שהוא רע, לא משנה מה אתה עושה. זו אותה שאלה, אבל זה משנה מה אתה עושה בכלל. אתה מבין בסוף למה אתה חושב שזה טוב וזה רע? אם אתה לא מבין למה אתה חושב שזה טוב וזה רע, זה לא משנה מה אתה עושה. אם אתה לא חושב. בסופו של דבר, אתה צריך להגיע לעומק מסוים שאתה תבין למה אני חושב על דברים מסוים שטובים, דברים אחרים שרעים. למה? לפי מה אני מקבל החלטות? אבל תשובה מוחלטת, לא תשובה יחסית. למה העולם קיים? אבל תשובה סופית, לא תשובה של לא בטוח. עכשיו, השאלות האלה, למצוא להם תשובה, זה לא משנה מה אתה עושה בבוקר. אתה יכול לבוקר לנגן בחליל, אתה יכול לבוקר לראות כבשים, אתה יכול לבוקר להיות צנחן. מה זה משנה מה אתה עושה?
אתה מבין למה אתה צונח? אתה מבין מה נות... נגיד שיש לך מחשבה בראש, אני רוצה לך לצנוח. אחד אחר יש לך מחשבה בראש, אני רוצה להיות רועי צאן. זה לא משנה מה אתה עושה, משנה האם אתה מבין למה אתה חושב את זה? עד השורש שלו, עד הראשון, עד המקום שלפני שנברא העולם, אתה מצליח לראות את התהליך מלפני בריאת העולם, עד המחשבה שלך, מה קרה בדרך? ומה קרה לפני התהליך, מההתחלה עד הסוף? אם כן, אתה תעשה מה שבא לך. ואם לא, אז לא משנה מה עשית, אתה בכל מקרה בדלות. מה אתה מבין אותי? ואני לא משתמל לי, אבל זה לא מתחבר לי לשאלה. מה השאלה? לא, אני אומר... מה הבאת? בשאלה הבאתי עם תפיסה מסוימת, שאתה לא תפיסה אחרת, אני... מה הייתה השאלה המקורית? השאלה המקורית הייתה ש... אני אתן לך את התשובה. לא, כי באופן יחסי פעולות עוזרות לך להבין. או. אם לדוגמה נגיד, אומרים לך, בוא תנסה להבין שאתה מאמין באלוהים, ואמונה באלוהים מתבטאת בלתת צדקה. נגיד, אז אם תיתן יותר צדקה, זה עוזר לך להתבונן האם אני באמת מאמין באלוהים, מה זה אומר עבורי להאמין באלוהים וכו' וכו'. זה באופן יחסי. עכשיו, מה האמת? שבאופן יחסי, פעולות גורמות לך להבין יותר טוב רעיונות יחסיים. באופן יחסי, פעולות גורמות לך להבין יותר טוב, לא באופן מוחלט, להבין יותר טוב רעיונות יחסיים. אבל בסופו של דבר, אתה צריך להגיע למוחלט. מה זה המוחלט? למקום שאין הבדל בכלל בין להגיד ככה או ככה. אז מה זה משנה מה עשית קודם? אבל זה גם שרציתי לשאול קודם. הרי כל העולם... שום פעם לא היה לא מקרב את המחלט. אבל כל העולם שאני משחק איתה, הם רעיונות יחסיים. ולא יחד. את זה אתה מבין באופן מוחלט. לא. אז זאת הבעיה. לא, אני אומר, אם כך, אז כאילו מה זה שונה עם רעיון שהוא מעצמו, מצד עצמו רעיון הוא יחסי, או רעיון שבא לידי השינוי העשייה. עוד פעם, עוד פעם. אני אומר, אם בלב הכי... הבנת, אתה אומר, אוקיי, אז איך קידם, מה זה משנה, אם בסוף אני צריך להגיע למוחלט, אז מה זה משנה? אתה אומר לי שהפעולה לא מרחיקה ולא מקרבת אותי, אז כיצד המוח שאני מקרב או מרחיק אותי? זאת אומרת, אז כיצד הלמידה מרחיקה ומקרבת אותך להבנה מוחלטת, אם בכל מקרה אתה צריך להגיע למוחלט ואתה משחק בעולם יחסי? תשובה. אם היית צריך להגיע בעולם שלנו החומרי למקום מוחלט, אז יכול להיות שפעולות חומריות היו מקרבות אותך יותר למוחלט. אבל להגיע למוחלט זה פה בתפיסה. ואני אומר לך שהלימוד שלך איתי מקרב אותך למוחלט, לתפיסה של המוחלט, בניגוד ללמידה אחרת. זאת אומרת, שמה שאמרת זה נכון, שבאופן יחסי, אם נגיד עכשיו היית הולך לפותח אנציקלופדיה וקורא המון אינפורמציה, זה לא מקרב אותך יותר למוחלט. באופן יחסי, כל דבר מקרב אותך, ואם תלך תחצוב ותחתוב עטים ביער, איכשהו זה יפתח לך את החשיבה, ודרך זה, בסוף תבין משהו. אבל, אני טוען טענה, שהדרך שלך להבין את הדבר הכי אבסטרקטי, הוא על ידי פיתוח החשיבה שאתה עושה פה. כי פה אתה מפתח את החשיבה בכיוון מאוד ספציפי. אם תשים לב, כל הלמידה פה היא בכיוון מסוים. היא לא... היא... בסוף זה תמיד חוזר לך לאותו נקודה. אתה בטוח, אתה לא בטוח, זה אמת, זה לא אמת, זה יחסי, זה לא יחסי, אולי ההפך. זה תמיד בסוף מגיע לך לאותו נקודה. ואני אומר לך שבשביל הספציפי הזה, פה יש משהו. לכן, נכון שבדרך למוחלט אתה עובר דרך רעיונות יחסיים, נכון, שנראים לך אפילו מאוד חכמים, מה שנקרא חלי התמורות, אבל הם יותר מקרבים אותך למוחלט מאשר פעולות יחסיות. ואז כאילו עדיף להשקיע בהם, יש להשקיע בפעולות מעשיות, מה כן. עכשיו אני אסביר לך משהו, תקשיב. רבי נחמן לדוגמה נגיד, אמר לתלמידיו, אסור לכם לנטות מהשולחן ערוך. הוא אמר להם, תעשו מה שתעשו, רק אל תת... לא בדיוק את הלשון הזה, הוא אמר, כמה חשוב שולחן ערוך וכו' וכו'. עכשיו, מה, למה הוא אמר כזה דבר? מה זה משנה הרי? הרי הוא אמר שאפילו המצוות שבתורה,
אתה לא באמת מבין אותם עד שלא הבנת, עד שלא נהיית אלוהים, אתה אפילו לא מבין את המצוות של התורה, זה רק על שם המושל. אז אם גם שם המושל, אז גם אומרים, לא משנה, הוא הרבה פעמים גם צחק על המצוות, אמר שזה רק צחוק וזה. לכאורה, אז למה אמרת, תקפידו על השולחן ארוך? כי באופן יחסי, הם לא ידעו לעשות משהו יותר טוב. זאת אומרת, רבי נחמן אמר להם, תקשיבו, לכו להתבודדו בשדה מהבוקר עד הערב עד שתפגשו את אלוהים. הלכו, חזרו אחרי שעה, אמרו, תקשיב, לא פגשנו את אלוהים, מה לעשות? אמר להם, לא הצלחתם, לכו להתבודדו עוד שעה. חזרו עוד שעה, אמרו, לא פגשנו את אלוהים. מה לעשות? אמר להם, לכו להתבודדו עד שתפגשו אותו, אל תחזרו לפה. הלכו, חזרו, אמרו לו, לא פגשנו אותו, מה לעשות? אמר, טוב, בבקשה, לכו תלמדו שולחן ארוך, תעשו. כי באופן יחסי, המעמד שלהם לקיים מצוות יגדיל את ההתבוננות שלהם בדברים הפנימיים. אבל אם בן אדם מסוגל להתבונן ברמה הפנימית בלי המצוות, אז יאללה, תתקדם קדימה, חבל לך, מה זה משנה עכשיו מה אתה עושה בבוקר? תבין את הכוונה שלי. התשובה, גם אני אישית, אומר לפעמים לאנשים, תעשה ככה, תעשה ככה. למה? כי אני יודע שאם אני אגיד לו, תנסה להבין, הוא בבלוק, הוא לא מצליח להבין. הוא לא מצליח אפילו, אין לו התבוננות מופשטת. אז אני אומר לו, תקשיב, אתה רוצה להתפתח יותר, תעשה ככה. תתאמץ לעשות ככה. למה? כי אני יודע שהעשייה תכריח אותו להתבונן. אבל אם הוא יכול להתבונן בלי לעשות, שיתבונן בלי לעשות. אבל יש אנשים בלי לעשות, ההתבוננות שלהם יותר חלשה. ויש אנשים שאם הם יעשו, ההתבוננות שלהם תהיה יותר חלשה. יש אנשים שבלי לעשות, ההתבוננות שלהם חלשה, כשהם עושים התבוננות היא יותר חזקה. ויש אנשים שאם הם מתעסקים במה לעשות, זה מוריד להם ההתבוננות. אז אנשים כאלה לדוגמה, לא משנה מה אתה עושה, לא אכפת לך, אתה תפעל כמו רובוט, תתבונן, לא אכפת לך מה עשית. תגיד את הכוונה, לפעמים אתה כבר מבין שזה לא דבר מוגדר, אז זה כבר לא משנה מה אתה עושה. המטרה שלי היא להביא אותך למצב שאתה, כשכאשר אתה תרגיש על משהו שהוא טוב או רע, אתה תבין למה אתה מחליט שזה טוב וזה רע. זהו. עכשיו לא אכפת לי איך תגיע לזה. מבחינתי תעשה מה שאתה רוצה בבוקר, זה לא משנה. אתה כאילו צריך להסתכל פנימה, לא מה זה משנה, עושים ככה, עושים ככה, לא מעניין. מה שעושים, עושים. מה שאני רוצה, אני רוצה, מה שאני עושה, אני עושה, זה לא משנה. משנה מה אתה מבין, אתה מבין אבל למה אתה חושב שזה טוב וזה רע. למה אני עושה? כי אני חושב שזה טוב. למה לא עושה? זה רסה, אבל תמיד למה? תבין לפי מה אתה מחליט מה זה טוב ומה זה רע? כן. כי לפי מה שאלוהים אמר לי. ולפי מה אתה מחליט שמה שאלוהים אמר זה טוב ולפי מה שאלוהים אמר זה רע? אני אצאו בן אדם להגיד מה זאת אומרת לפי מה אני מחליט, לפי השכל שלי. ולפי מה השכל שלך עובד, ולפי מה אתה מחליט אם להקשיב לשכל שלך או לא. אבל בן אדם, זה חילוני יגיד. לבוא בן אדם דתי ויגיד, מה זאת אומרת לפי מה אני מחליט מה זה טוב ומה זה רע? לפי מה שאלוהים אמר. ולפי מה אלוהים מחליט מה זה טוב ומה זה רע? אתה מבין לפי מה הוא מחליט? ולפי מה אתה מחליט אם להקשיב לו או לא?